די נפוצות אצל ילדים בימינו, אבל אותם הסימפטומים עלולים להוביל למחלה קטלנית, מחלה שמעט מאוד ידוע עליה ומעטים שמעו אודותיה, אפילו רופאים. על כך כתבתנו לענייני בריאות מירי מיכאלי. סגב מנדלר נפטר לפני חודש וחצי, כשהיה רק בן 11. נורא כיף פה, כבר הרבה שלג. הנוכחות שלו הייתה מזמן, הוא היה נכנס והיה בו איזה אור כזה. שלום, בוקר טוב. הוא סבל ממחלה ניוונית נדירה וסופנית שפוגעת במוח בשם אדנולוקודיסטרופי, או בקיצור XLAD. הילד בהתחלה נראה לא קשוב, מופיעים שינויים בהתנהגות, והוא נראה כמו ילד עם הפרעת קשב. לסגב הייתה ילדות רגילה. בשבתות לאור היום, לפני שהשלום כבר בא. לקראת סוף גן החובה החלו אצלו בעיות התנהגות. הבעיה החמירה בכיתה א', כיתה ב' כבר ראו שיש איזושהי בעיה. אובחנה אצלו הפרעת קשב וריכוז, כמו אצל בין 5 ל10% מהבנים בישראל, והוא החל לקבל ריטלין וקונצרטה, תרופות לטיפול ב-ADHD. אבל מצבו של סגב רק מדרדר. הוא מתחיל לסבול מבעיות בראייה. הרופאים טוענים שהוא מתחזה. מבחן IQ חוזר שסגב עובר מראה על ירידה חדה מאוד באינטליגנציה. בשלב הזה אף אחד מהמומחים לא שוקל אופציה אחרת, מלבד הפרעת קשב. כל הזמן חשבו שחלק מההפרעות שיש לו זה הפרעות רגשיות, שחלקם אולי נובע מהטראומה שעבר בזמן הגירושים. הפסיכולוג תמיד מוצא סיבה, אם לילד יש תופעות חדשות שלא היו בעבר, כדאי להתייעץ עם נוירולוג ילדים. התחילה אצלו בבית הספר ירידה דגרדציה בכתב היד, הוא התחיל לכתוב באלכסון. רק בשלב הזה הרופאים מבינים שאולי לא מדובר בהפרעת קשב. כאשר אצל סגב מאובחנת מחלת ה-XLAD, זה כבר מאוחר מדי. אם עושים את האבחון בזמן, ניתן לטפל במחלה, ואם האבחון מתאחר, אז לא ניתן לעצור את המחלה ומגיעים למוות. למרות שבהתחלה התסמינים שלה דומים מאוד להפרעת קשב. רוב המומחים שפגשנו בכנס הגדול ביותר בישראל שעוסק ב-ADHD אינם מודעים לה. מחלה בשם XLAD. אני בדיוק חוזר משני קונגרסים גדולים בעולם, לא... ואפילו המומחה הגדול בעולם, פרופסור בידרמן מאוניברסיטת הרווארד, לא שמע עליה מעולם. זו מחלה הנדירה אין לי מושג. בקרב כל המומחים הפסיכיאטרים, הפסיכולוגים והנוירולוגים שפגשנו בכנס, רק אחד ידע על מה אנחנו מדברים. מחלה שגורמת לנכות קשה ביותר, עד למצב של כמעט מצב וגטטיבי. כל הכבוד לסגב. יודעת מה היה מציע לסגב? אם בגיל 5, 6, 7, אולי מישהו היה מתעורר שהריטלין לא עוזר והקונצרטה לא עוזרת. גם השתלת מוח העצם שעבר ויכולה הייתה להציל את חייו אילו רק הייתה נעשית קודם לכן. לא עזרה. נתנו לנו בין 1 ל3 שנים לסגב לחיות עם גסיסה שהיא נוראית. נבהיר שלא כל ילד שסובל מהפרעת קשב צריך לעבור את בדיקת הדם שתאבחן האם הוא סובל מ-XLAD. אבל חשוב לשים לב להידרדרות במצב. אני בטוחה שסגב למה הוא אומר. תזכרו שהשליחות שלי הייתה להציל ילדים אחרים.